אנחנו מתחילים עם תהילים עין היי. אם היינו יושבים עכשיו בכיתה ביחד, כבר חשבתי שמתחשק לי לעשות לנו משהו באומנות, וקצת ליצור, יש משהו ממש כיף בלשחק עם הפסוקים עצמם, ואולי הייתי לוקחת לנו את הטקסט וגוזרת ומבקשת מכם לסדר אותו מחדש או למרקר. אז אני רוצה שתוך כדי שאנחנו מקשיבים לעומר פרנקל, הקריאה של עומר פרנקל, ואני אשים את הפסוקים לפנינו, שתחשבו שיש לכם בידיים שני מרקרים, בשני צבעים, ואתם צריכים לסמן שני קולות במזמור הזה. אתם תראו שבאמת במזמור הזה, המזמור שלפנינו הוא שיר שבח לאל השופט, ויש לנו מופע מאוד מאוד חריג של האל, של האל הדובר. יש לנו כאן את המשורר שמדבר בשם האל, פרשנים יגידו, אבל אנחנו ממש שומעים את קולו של האל, ואני מנסה להשתיק אותך תוך כדי. אז אני רוצה שתוך כדי הקריאה, כשאתם מאזינים לעומר פרנקל, תחשבו על המרקרים שיש לכם בידיים, ותחשבו איזה משפט או משפטים הייתם ממרקרים שהם נשמעים בקולו של האל. אז אני משתפת איתנו את המסך, את עומר פרנקל. רגע. אתם מכירים כבר איפה הוא נמצא? אני אשמיע ואראה לכם את הטקסט. לא שומעים. אוקיי, סליחה. עשיתי, לא שיתפתי את הסאונד, אני מתנצלת, כל הכבוד. רגע, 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 צודקת. אז סליחה, אני היחידה ש... אני מתחילה מההתחלה, רגע. רגע, עומר פרנקל, רגע, רגע, סליחה. אחרי שסיפרתי לכם שלמדתי איך לעשות unmute, שכחתי שאני צריכה לשתף את ה-computer sound. אז הנה, עכשיו אתם תשמעו. למנצח אל תשחט, מזמור לאסף שיר. הודינו לך אלוהים, הודינו וקרוב שמך, סיפרו נפלאותיך. כי אקח מועד, אני מישרים אשפוט. נמוגים ארץ וכל יושביה, אנוכי תיקנתי עמודי הסלע. אמרתי להוללים, אל תהולו, ולרשעים, אל תרימו קרן. אל תרימו למרום קרניכם. תדברו וצבר עתק, כי לא ממוצא וממערב, ולא ממדבר. אלוהים שופט, זה ישפיל וזה ירים. כי חוס ביד אדוני, ויין חמר מה למסך, ויגר מזה אך שמריה ימצו ישתו כל רשעי ארץ. ואני אגיד לעולם, אזמרה לאלוהי יעקב, וכל קרני רשעים אגדע, תרוממנה קרנות צדיק. אז תודה לעומר פרנקל, אני אשתיק רגע, כי הוא ממשיך ישר לתקציר כמובן. אבל באמת לפני שאתם עונים, אני רואה שמישהו כאן כתב בצ'אט, אתם מוזמנים כמובן להמשיך ולכתוב בצ'אט, אבל לפני שאנחנו ככה מסמנים לעצמנו, מה מהחלקים, מה מחלקי המזמור האל בעצמו אולי אומר, אנחנו רואים כאן, וראיתם כבר, כשפתחתם את ממזמור עין ג', קבוצת מזמורים שמשויכים לאסף. אסף הוא מהלוויים המשוררים בבית המקדש. 11 מזמורים אנחנו מכירים שמיוחסים לאסף. ואם תסתכלו מי הוא אסף, ואנחנו רוצים קצת לזהות מי הוא אסף, שאולי דיברתם עליו כבר, אבל אתם רואים אותו כאן בדברי הימים א', כבן דורו של דוד המלך. אתם רואים, ביום ההוא אז נתן דוד בראש להודות לאדוני ביד אסף ואחיו, ואתם רואים גם בפסוק למד זין, ויעזב שם לפני אהרון ברית אדוני לאסף ולאחיו, לשרת לפני אהרון, תמיד לדבר יום ביומו.
ואנחנו רואים בדברי הימים ב' את אסף כאחד הצאצאים מימי חזקיהו, ויאמר יחזקיהו המלך והשרים ללוויים להלל אדוני בדברי דוד ואסף החוזה, ויעללו עד לשמחה ויקדו וישתחוו. באמת אסף הוא מייסד שושלת לוויים שאנחנו שומעים עליה גם בבית השני, אתם רואים כאן את הציטוט מספר עזרא, ויש לנו גם מנחמיה, המשוררים בני אסף 128. ואנחנו מכירים את אסף כאחד מבני קורח, דיברנו על בניו של קורח, שבספר במדבר כתוב עליהם בני קורח לא מתו. דיברנו באמת על העובדה שמסופר לנו באגדות ובתלמוד, על כך שבני קורח נשארו בין העולמות, שהם לא חזרו, הם לא מתו, בלעה אותם האדמה, והם באמת תקועים בין העולם שלנו, ואולי בגלל זה הם גם יכולים לשיר את מזמורי תהילים. שמעתי, משתייך לקבוצה של הרצוג בוואטסאפ, אני אשלח לכם קישור אם תרצו להצטרף, זה עוד קבוצת וואטסאפ, אם לא מספיקות לכם קבוצות הוואטסאפ, והם נתנו ממש הרצאה מאוד קצרה ומקסימה על הרעיון הזה של שירה. אנחנו יודעים שספרי תהילים לא נכנסו, לא נכללו בתוך ספרי הנבואה, אבל הוא מדבר שם על המשוררים, על בני אסף ועל בני קורח המשוררים, ואיך השירה היא סוג של נבואה, ובאמת הרצאה מאוד מאוד יפה. אז אנחנו לא נדון ולא ניכנס באמת לנושא של מי הוא אותו משורר ולמי משוייך המזמור הזה, אבל אני חושבת שזה מאוד מעניין לחשוב עליו בקונטקסט הזה. וביקשתי מכם במשימה שלכם, באמת רגע הנה אני מסתכלת פה בצ'אט לראות אם מישהו ענה, החצי המסע בתהילים זה מה שכתוב, אבל באמת קצת רגע לחשוב על איך הייתם ממרקרים ואיך הייתם מחלקים את המזמור שלנו. אתם יודעים ש... באתר שלנו, אני אראה לכם, יש חלק קבוע של הרב, רגע, אני משתפת איתכם את המסך, ואתם כבר תראו, אני חושבת שזה מאוד מעניין לראות, רגע שהמצגת פתוחה, היא משתלטת לה על כל המסך, שנייה אחת, רגע, אני רוצה להראות לכם את הרב יואל בינון, שאני חושבת אולי אתם חלקכם מכירים, שבאמת מה שהוא עושה לאורך כל המסך בספר תהילים, זה לעשות איזושהי חלוקה, אתם רואים עכשיו את המסך לפניכם, נכון? הרב יואל בינון שכותב ממש על כל פרק לאורך המסע של 929, והוא לוקח את הטקסטים של תהילים, אתם מוזמנים להסתכל, הוא גם מסביר איך הוא עושה, ובאמת ממכר ומספר לנו על המקהלה השערה את פרקי תהילים. הוא עושה את זה לאורך כל הספר, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין להסתכל. אבל אני רוצה שבאמת אתם תראו איזה חלקים המשורר אומר, ואנחנו רואים באמת את פסוק ב' והממורכר בצבע אדום, שדבריו של המשורר, שאולי מדבר בשם העם או בשם עוד משוררים, הוא שיר האלוהים, והאל שעונה לו באמת באופן מאוד מיוחד במזמור שלנו, ואומר בבוא העת, אקח מועד ואבוא לשפוט את כל הארץ וכל יושביה. מי במיוחד על הכוונת לפי דבריו של האל? אותם הוללים, רשעים וגאוותנים. אמרתי להוללים, אתם רואים? פסוק ה', אל תהולו ולרשעים, כן? סליחה, תמר? את מקוטעת קצת. באמת? כן, מאוד, מאוד, באמת, לא שומעים טוב. אז אולי בגלל שנפתחים המיקרופונים של אחרים, אני חושבת, כי אצלי אני רואה, תנסו רגע כולם לסגור את ה... הנה, אני אסגור לכולם. אני סוגרת לכולם, אני חושבת, כי אני שומעת כל פעם אנשים עולים ומרצדים לי במסך. עכשיו כשאני מדברת לבד, אתם שומעים אותי רצוף? אוקיי, אז תנסו לשמור על המיקרופונים שלכם סגורים, כי זה באמת מאוד מפריע. אנחנו רואים את דבריו של האל, שאומר באמת בבוא העת, אקח מועד, ואבוא לשפוט את כל הארץ וכל יושביה. מי במיוחד על הכוונת של האל? אותם הוללים רשעים וגאוותנים. אנחנו רואים בפסוק A, hey, אמרתי להוללים אל תהולו, ולרשעים אל תרימו קרן.
והוא ממשיך ואומר, אל תרימו למרום קרניכם, תדברו בצוואר עתק, תדברו בגאווה. והמשורר חוזר ואומר, מאיפה יגיע הסדר לעולם? רק מאלוהים, כי אלוהים שופט. אתם רואים, אלוהים שופט, זה ישפיל וזה ירים. וימצא את הדין עם הרשעים, וכשיהיה סדר עולמי חדש, אני המשורר, אבשר וגם אזמר. אני אגיד לעולם, אתם רואים בפסוק י' ואני אגיד לעולם, אזמרה לאלוהי יעקב, ובאמת את הפסוק האחרון אפשר שוב לשייך לאל, שאומר, וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנות צדיקים. ואם אני נכנסת כאן למזמור, ואני רוצה להתעמק בתוכו, אני מגלה שהמזמור הזה מלא בקרניים. שימו לב כמה פעמים מופיעה לנו המילה קרן, ובאיזה הקשרים היא מופיעה כאן במזמור שלנו. אנחנו רואים את הרשעים מרימים קרן, ואחר כך מרימים עוד קרן, ובסוף המזמור מבטיח המשורר שאלוהים יגדע את כל קרני הרשעים. אני אגדע את כל קרנות הרשעים, ואנחנו באמת מוצאים פירוש מאוד מאוד מרתק בדבריו של הכלי יקר, תכף אני אראה לכם את הפירוש שלו לפנינו, שגם הרב בני מביא אותו בספרו תהילה, אני לא יודעת מי מכם מכיר את הספר, והבאתי לפנינו את כל הפירוש המרתק. רגע, אני בודקת מה אתם כותבים לי בצ'אט. ג'יי כותב לנו שדברי אלוהים כולל עד פסוק זין, רגע, אני רוצה לראות. מעניין, ג'יי, מה שאתה אומר. יפה. אז ג'יי פה מכליל לנו, זה באמת כמובן שאפשר לפרש את המזמור בכמה דרכים, אבל הוא אומר שאל תרימו למרום קרניכם, תדברו בצוואר עתק, זה עדיין דבריו של אלוהים, וכמובן שאפשר לראות זאת כך. ואנחנו באמת מגיעים לעניין הקרניים, והכלי יקר, שהוא, אתם רואים פה, כתבתי לכם קצת מי הוא אותו אדם, רבי שלמה אפרים מלונצ'יץ, מפולין, שמביא לנו פרשנות מאוד מאוד מעניינת לפרשת משפטים. ובתוך הפירוש שלו לפרשת משפטים, הוא דורש את המזמור שלנו, ומבקש לזהות את בעלי הקרניים עם שופטי ישראל. אם תקראו את הפרשנות שלו, אתם תראו שהרבה פעמים הפרשנות שלו מביאה פרשנות חברתית, הרבה פעמים באמת כלפי השופטים, ואני חושבת שזה מאוד מעניין גם לבחון את זה במובנים שלנו. שימו לב שהוא מונה לפנינו כאן שלושה קלקולים שהשופטים לוקים בהם. אתם רואים לפניכם, בחלק המודגש השני, יאמר שגסות ליבו יביאו לידי שלושה קלקולים. הקלקול הראשון שהוא מביא לפנינו היא גסות השופט שמעברת אותו. הקלקול השני, השופט מדמה את עצמו לאלוהים שאין במשפטו טעות, והקלקול השלישי, גאוות הלב, תביא אותו לשחצנות גם מעבר למערכת המשפט, בכל הלכות חייו. הקריאה הזאת של הכלי יקר נותנת לכל אחד מאיתנו את האפשרות להסתכל סביבו ולזהות את בעלי הקרניים. אנחנו תכף נראה את הפירוש שלו, כי הבאתי לכם את כל הפירוש של הכלי יקר, למי שירצה קצת להתעמק בפרשנות, כי באמת הוא לוקח אותנו למקום מאוד חברתי ומעניין, אבל באמת אנחנו יכולים לשים לב סביבנו, לאותם בעלי הקרניים, ואנחנו יכולים כל אחד לזהות אותם, אולי בסביבתו הוא, לאו דווקא השופטים, אלא אותם גאוותנים שבטוחים בצדקת דרכם, אותם אלה שהכוח או המעמד שלהם קצת בלבל אותם ועיוור את עיניהם, אם זה בן אדם בעבודה שהגיע למעמד גבוה ואולי קצת מתעלל בעובדים שלו ויוצר תחושה לא נעימה, אם זה מנהיגי דת, מנהיגי מדינה שבאמת לאט לאט מתעברים מתחושת הכוח שיש בידיהם ומרגישים שהשליטה נמצאת בידיים שלהם. אני חושבת שאולי לכל אותם האנשים מגיע המזמור הזה, שאנחנו תכף נראה גם את ההמשך שלו, הבוטח באלוהי הצדק והמשפט. הוא מביא כאן את לעומת הגאווה ועיוור העיניים של השופטים ושל אנשי הדת אולי והמדינה, אנחנו רואים את משפט הצדק של האלוהים, ואולי המזמור מנסה לנער ולפקוח את העיניים גם שלנו, כדי שנוכל לזהות אותם. אז פה אתם רואים את שלושת הקלקולים. מי שירצה אחרי זה ואני אשלח לו את המצגת, הבאתי לפניכם את כל
את כל הפירוש של הכלי יקר, שאנחנו לא נקרא את כולו, כי הוא באמת ארוך, אבל אתם יכולים לראות את הקטעים המודגשים שהדגשתי לכם, ומצינו שאנשי כנסת הגדולה, כאשר ראו קלקול הדיינים של בית ראשון, אתם רואים בתחילת הקטע, וכל זה בא להם יען, כי גבהו בני ציון, על כן נשמטו בשרביטו של מקום ברוך הוא, אז אמרו, עת לעשות להחזיר אתרה אל יושנה. דהיינו אל קדוש ברוך הוא, שנקרא עתיק יומין, ועל כן הם אמרו שלושה דברים. הבו מתונים בדין, אני קוראת את זה מהר, אבל אנחנו לא נתעמק בכל הפירוש שלו, ואני חושבת שהוא מאוד מאוד מעניין המקום שאליו הוא לוקח את פרשנות המזמור. הבו מתונים בדין, שלא להיות שוטה מהולל בדין, כי אולי המושכל ראשון, רגע אני רוצה לדלג, ואמרו עוד, והעמידו תלמידים הרבה, שלא יצטרך לדון יחידי. ועשו סייג לתורה. כן, סליחה, מי דיבר? אני עדיין מקוטעת לכם? אתם מוסיפים לי, אני רואה שאתם מוסיפים לי. יש שם מפריעים פשוט, אז תעשי השטק לכולם. כן, אני תכף אעשה השטק אם לא תהיה ברירה. אז אני רואה קודם כל שג'יי שואל איפה הכלי יקר כותב זאת, אז ראיתם את המקור בתחילת הדברים לפרשת משפטים, הוא באמת כותב את הפירוש הזה לפרשת משפטים, ומביא את המזמור שלנו כדוגמה לכך. אתם יכולים לראות, ממש מפרש פה, סימה מוסיפה אקטואלי מאוד, יפה, אני ממשיכה, שלושה דברים אלו בצלמם ובדמותם, זכרם אסף המשורר, אתם רואים במזמור עין ה', למנצח אל תשחט, מזמור להצעיר, כי קלקול הדינין גורם השחטת העולם, כי על הדין עומד העולם, והשחטת דור המבול יוכיח, והמשורר רצה לזכור תיקון הדינין, על כן אמר אל תשחט, ואמר הודינו לך אלוהים, הודינו הדיינים שנקראו אלוהים, יודוך על שני עניינים. הוא ממש שם פה את כובד המשקל על אותם דיינים שעליהם מושתת העולם, הם אלה שמכתיבים את הדרך לשאר העולם ולשאר האנשים, באמת פירוש מרתק ומעניין, אתם יכולים להמשיך לקרוא. כלפי שאמרו שלא יהיה רשע, אתם רואים את ההמשך. ראו, תעשי השטק, זה מאוד מפריע. לעשות השטק. יאללה, הנה אני עושה. אני עושה השטק, אני מתנצלת. ואני לא נותנת לכם לפתוח את הפה, מי שרוצה יכול להוסיף לנו בצ'אט, כי אחרת אנחנו באמת, אתם שומעים את דבריי במקוטע. ומי שירצה בסוף הדברים, אני אתן גם לכם לדבר. אתם יכולים לראות באמת את הפרשנות המרתקת, אתם רואים, וכלפי שאמרו שהגס ליבו בהוראה, לסוף יהיה גס רוח, ובכל תושייה, ובאמת ממשיך ומפרש את כל המזמור שלנו, הוא פירוש מאוד מאוד ארוך, שאנחנו לא נקרא את כולו, וממשיך לדבר על הקרניים, כל קרני רשעים, אגדיה תרוממנה קרנות צדיק, כי לסוף אני מרשיע את הרשע ומצדיק את הצדיק, אני פה ממש ממש בסוף הדברים, וכל הרמוז במזמור זה, הוא הרמוז במילות קצרות אלו שדרשו חזל לפניהם, ולא לפני גויים לפניהם, ולא לפני הדיוטות, והמשכיל ישמע ויוסיף לקח. אתם מוזמנים, אני רואה שכבר כתבתם לי פה לקבל את המצגת, מי שרוצה לקבל את המצגת, תכף יכתוב לי את המייל ואני אשלח אותה, אני אשמח לשלוח, כדי שתוכלו להתעמק באמת בכל הפירוש שלו. ואנחנו ראינו באמת את הפרשנות שלו, וראינו את הקרניים השונות שיש לנו במזמור, ואני בשיטוט רציתי לבדוק באמת המילה הזאת קרן, מה היא, ואני חושבת שמאוד מאוד מעניין לראות עד כמה פירושים שונים יש לנו למילה קרן, תסתכלו, גם פינה, פגשתי אותה בקרן הרחוב, גם כמו שדיברנו על קרניים בראש החיה, בליטה קשה, דמויית עצם על ראש בעלי החיים, נכון? אנחנו מכירים קרן הצבי, הסתבכה בענפי העץ. גם אלומה של אור, קרן שמש שהסתננה מבעד לחלון. גם בעיתה מפינת המגרש, בעיתת קרן במגרש הכדורגל. אנחנו ממשיכים ורואים סכום התחלתי, נשאר לי להחזיר רק את קרן המשכנתה, או גוף כלכלי שמנהל כספים, ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין לראות, אנחנו רואים גם כלי נשיפה ממתכת, או קרן הפיץ אור וזרח, באמת את המקום הזה של הקרניים במזמור שלנו, שהמדרש, מדרש תהילים, ילך ויספר לנו
וכל קרני רשעים אגדי התרומם לקרנות צדיק, 10 קרנות הן שנתן הקדוש ברוך הוא לישראל. ושימו לב, מעניין אם הייתי עושה לכם את הבוחן הזה, איפה מופיעה המילה קרן בתנך, תראו איך המדרש לוקח אותנו פה לטיול מקסים, ומספר לנו קרן אברהם, הוא מספר לנו על כל ה10 קרנות שנתן הקדוש ברוך הוא, 10 הקרנות הטובות, והוא לוקח אותנו לאברהם, השיר ענה לידידי, שירת דודי לכרמו, קרם היה לידידי בקרן בן שמן, או קרן יצחק שנאמר, והנה איל אחר נאחז בסבך בקרניו, או קרן משה או קרן משה שנאמר כי קרן אור פניו, ובאמת התאפקתי כאן לא להכניס את עבודתו של מיכאל אנג'לו, אבל אם תרצו ותתעקשו, אני אראה לכם באמת את הפרשנות שאנחנו מכירים, שחלק מהמפרשים מפרשים את משה שיורד מקבלת התורה וקרן אור פניו, ובאמת מיכאל אנג'לו מתאר את משה עם קרניים, ומה הפירוש הזה של קרן אור פניו, מה הכוונה. ואני חושבת שזה טיול מאוד מאוד יפה, גם מי שאני אשלח לו את המצגת יוכל לראות ולהתעמק, באמת בעשר הקרניים שאותם מראה לנו המדרש כאן, ואתם רואים שהוא בסופו של דבר כותב שנאמר, וכל קרני רשעים אגדיה, מיד רואים בסוף, שבאמת מדובר על קרנות הרשעים לעומת קרנות הצדיקים. אצלנו במזמור היו לנו 3 קרניים של רשעים, שבסופו של דבר מדובר על קרנו של הצדיק. אנחנו מכירים כבר את המוטיב הזה של 3 פעמים שמתרחש משהו, בפעם הרביעית משהו שונה, מוטיב השלושה והארבעה. ובאמת מהקרניים אני עוד רוצה להספיק עוד רעיון נוסף ומעניין, שאנחנו רואים כאן בפסוקים שלפנינו, בפסוק ג' ובפסוק ד', את החיבור בין הופעת המשפט לרגעי הבריאה. אתם רואים את הפסוק ג', כי אקח מועד אני מישרים אשפוט, ואת פסוק ד', נמוגים ארץ, איך נראה מה אתם כותבים לי בצ'אט, וכל יושביה אנוכי תיקנתי עמודי הסלע. ונוצר כאן הרושם שהשלטת המשפט בארץ הוא המשכו של תהליך הבריאה. ואני חושבת שזה מאוד מאוד מעניין לשייך בין הדברים האלה, אותו שיוך שעושה גם המדרש, ובאמת לאור זאת אנחנו יכולים להבין כאן את המדרש, שבזכות החוק שניתן לישראל, ותכף אנחנו נקרא את המדרש שלפנינו, לא נמוגים ארץ וכל יושביה. בזכות 10 הדיברות העולם קיים. הדיבור בסיני הוא אולי, כמו שדניאל כותב לנו בפירוש שלו, הוא שהוציא את העולם מגמגומו. תראו את הפרשנות היפה שיש לנו כאן משיר השירים רבה, דאמר הונה בשם רבי אחא כתיב בתהילים עין ה' במזמור שלנו, נמוגים ארץ וכל יושביה, אילולי שעמדו ישראל לפני הר סיני ואמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה ונשמע, כבר היה העולם מתגמגם והולך. איזה תיאור יפה, שבאמת אילולי הם אמרו נעשה ונשמע, העולם היה מתגמגם והולך, ומי ביסם העולם? אנוכי שנאמר, אנוכי תיקנתי עמודי הסלע, בזכות אנוכי, אדוני אלוהיך, תיקנתי עמודיה. באמת את התלות הזאת שיש בין עולם המשפט, או את הקשר המאוד סימביוטי הזה בין המשפט ובין 10 הדיברות, לבין בריאת העולם. ואני רגע עוברת לתחילת אותו מדרש תהילים שקראנו קודם, ואני רוצה לקרוא פה רק את החלק האחרון המודגש, בזמן שביקש הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, התחיל העולם לימוג ולימות. שמא חס ושלום לא יקבלו ישראל התורה, ויהפוך העולם לתוהו ובוהו. כיוון שאמרו נעשה ונשמע, נתיישב העולם על מכונו, שנאמר אנוכי תיקנתי עמודי הסלע. ובאמת אני חושבת שאם אנחנו לוקחים ככה את שני החלקים של השיעור הזה, ומנסים לשתול אותם ביחד, והיה פה עוד דימוי שרציתי שנספיק לעסוק בו עם היין, תכף נראה אם אנחנו מספיקים, אבל אנחנו רואים עד כמה החוק האלוהי, הצדק, הוא זה שבונה את העולם ועוזר לבריאת של העולם, לעומת מה שראינו בהתחלה, הגאווה ויצר האדם שמשתלט עליו, שאולי הולך והורס את העולם, ואולי המזמור הזה בא ומנסה ללמד אותנו ללמוד יותר מהפן האלוהי, להסתכל על החברה, להסתכל אחד לשני בעיניים ולראות את הצדק, לא לשים את עצמנו מעל אנשים אחרים. אני רגע רוצה לראות מה אתם כותבים לי פה תוך כדי בצ'אט. אוקיי, אז אני רואה את המצגות,
שרוצים. אהובה מוסיפה לנו מה שהיה הוא שיהיה, והרשעים לא מקבלים עונש וקרנם לא ניכרת. תודה. ואת המצגות תכף אני אעתיק את כל המיילים שאתם רוצים שאני אשלח לכם את המצגות בשמחה. ואני רוצה לשלוח אתכם לסיום השיעור עם שירה, עם לסיים עם קצת שירה. ואני לא יודעת אם אתם מכירים את הפרויקט המקסים, אני רציתי לעשות פה הצבעה, אבל אתם כולכם מושתקים, האם אתם רוצים לסיים את השיעור עם בח, או עם קרן שמש מאוחרת של שלום חנוך, מה אתם אומרים? אז יש את קרן שמש מאוחרת, שהוא באמת שיר מקסים שלוקח אותנו למקום של דווקא קרן במובן אחר, ויש לנו את בח, אוקיי, הנה ג'יי כותב לנו בח, שאני לא יודעת אם אתם מכירים, רגע, הנה, עכשיו אני אשתף את ה... אשתף לכם את המסך. אני לא יודעת אם אתם מכירים גם פה בדף, בדף שלנו של 929, את ה... אתם רואים את החלק הזה, תהילים על... לא, לא תהילים על שולחן הניתוחים, רגע. הנה, מה שכותב לפנינו רון ויידברג. המוזיקה מקדשת את המילים, ואתם יכולים לראות שהוא מביא לנו קטע של בח, שבאמת נכתב על המילים הודינו לך אלוהים, והוא מתאר פה את כתיבת המוזיקה למילים, ואיתו אנחנו נסיים, אני אשים לנו את בח ברקע ואת הטקסט לפנינו. מוזמנים להגיב בצ'אט תוך כדי, כי אני אקרא. אני מבינה שאתם לא רואים את הטקסט. אוקיי, עשיתי שיתוף מסך לא מוצלח כנראה, אז אני אשלח אתכם לשיעורי בית, להאזין למוזיקה של בח ולהסתכל על הטקסט של מזמור תהילים שלנו, ואני בינתיים אשלח לכם את המצגות. יום טוב לכולם, ותודה ולכולן.